תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום אני הולכת להראות לכם ככה כמה פריטים שאני די אובססיבית לגביהם, שאני חורשת עליהם ושאני ממש אבל ממש לא מצטערת שקניתי. אז אני אתחיל ככה מהאקססוריז ואז נעבור לכמה בגדים. בואו פשוט נתחיל. אז הפריט הראשון זה הסניקרס הלבנות האלה של אדידס. זה דגם שקניתי באסוס. והאמת שהם עלו גם ממש זול, הם עלו 208 שקלים. כן, הן קצת מלוכלכות וזה באמת מראה את רמת החרישה שלי עליהם, אבל אני לא יכולה להפסיק לשים אותם, הן מתאימות לי להכל והן גם ממש נוחות. יש לי עוד סניקרס לבנות, אבל אני תמיד שמה עוד פעם את אלה בגלל הנוחות שלהם. אז באמת לדעתי זה ממש חשוב שיהיה לכן איזה שהם סניקרס לבנות שהן גם מאוד נוחות ושאתן לא מתבאסות לשים אותם. הפריט הבא שאני ככה לא מפסיקה לחרוש עליו זה התיק הירוק הזה של פורלה. אני יודעת שזה בהתחלה נראה אולי צבע שהוא קצת מגביל, אבל זה צבע מדהים בעיניי ואני חושבת שבכללי זה טוב שיהיה תיק אחד שהוא ככה קצת יותר מעניין, יותר זועק אולי, שככה משדרג את הלוק. באמת אני אוכל לשים משהו הכי פשוט עם תיק בצבע ירוק וישר אני נראית הרבה יותר שיקית ומגניבה. ובלי קשר, זה באמת מתאה, הצבע הזה מתאים להמון המון דברים. רוב הבגדים שאני שמה אני כן יכולה לשים את התיק הזה. זה אולי לא יתאים לחולצה אדומה, אבל רוב הבגדים שלי הם בצבעים די בייסיק, אז הם כן מתאימים לתיק הזה ו... אני חושבת שהוא ממש מושלם. יש לי הרבה תיקים שהם צבעוניים וזה באמת לגמרי מהפייבוריט שלי. טוב, הדבר הבא באקססורי זה בעצם שני זוגות עגילי חישוק. הזוג הראשון זה הזוג הזה שבעצם יש עליו מין מטבע כזה. אז אני ממש אוהבת אותם. והזוג השני זה הזוג הפשוט יותר. זה לא מזהב אמיתי, קניתי את זה באלי אקספרס בערך 10 שקלים. זה האמת מזהב אמיתי, אבל אם לא בא לכם להשקיע בזהב אמיתי אז אתן לגמרי יכולות לקנות באלי אקספרס משהו יותר זול. אני באמת חורשת עליהם וזה ישר משדרג ככה את הלוק. העגילים האלה אני גם מאוד מאוד אוהבת אותם כי הם לא חישוק רגיל, יש להם, הם טיפה יותר עבות מלמטה וגם לדעתי זה ככה משדרג את ההופעה. אני מאוד מאוד אוהבת עגילי חישוק, גם אם זה עם משהו תלוי, גם אם זה רק חישוק, אז זה באמת השתיים שאני חורשת עליהם בזמן האחרון והפייבוריט שלי. טוב, הפריט הבא שאני באמת ככה לא מפסיקה לשים זה הסקיני הזה של H&M. סקיני בצבע אפור כהה כהה על גבול השחור, הוא גזרה גבוהה ו... צריך סקיני שיושב מושלם בארון, וזה ללא ספק הסקיני הזה, הוא גזרה ממש גבוהה, שאני אוהבת את זה, זה מחמיא לי, צריך לדעת גם לבחור גזרות שמתאימות לכן, אז אתם חייבות ג'ינס שככה יישב ממש טוב, כי ברגע שתשימו את זה אפילו עם טישרט לבנה, אתם תיראו מיליון דולר. זה אהוב עליי, מהרגע שקניתי אותו, כמו שאמרתי, אני לא מפסיקה לחרוש עליו, יש לי סקיני שחור ממנגו, שאני ככה פחות שמה לאחרונה מהרגע שיש לי את הג'ינס הזה, אז מומלץ ממש. הפריט הבא זה גם ג'ינס, בנוסף לג'ינס סקיני שאני חורשת עליו, יש לי גם ג'ינס בויפרנד שאני חורשת עליו, וזה הג'ינס בויפרנד שלי מפול אנד בר. זה, ויש לי אותו בעוד צבע בעיר שעליי עכשיו, אני כבר אראה לכם. הגזרה שלו מבחינתי היא הגזרה מושלמת לבויפרנד, בגלל שבמותניים הוא עם גומי ואז בעצם הוא לא רופף, וזה מה שהכי חשוב לי בג'ינס בויפרנד. אני אוהבת לשים את זה הרבה פעמים עם גופייה צמודה בקיץ, ואז ברגע שהג'ינס רופף זה פשוט נראה לא יפה. אז הג'ינס הזה הוא הגזרה המושלמת מבחינתי, והאמת שהוא במבצע עכשיו בפול אנד בר ב-130 שקל, אז אני אישית ממש ממליצה לכם לקפוץ ולנדוד. טוב, הפריט הבא זה הסריג הזה של מנגו. זה ללא ספק סריג החרישה שלי החורף הזה, ממש ממש אהבתי אותו וגם לא מעט מכן שאלו אותי עליו. זה סריג עם גולף גדול ושרבולים נפוחים, הוא באמת יושב מושלם על הגוף, הוא מתאים גם אם אני רוצה לצאת לאנשהו. זה היופי בו שבאמת אפשר ככה לנצל אותו להרבה לוקים.
הפריט הבא שאני ככה חורשת עליו זה הבייסיק השחורה הזו מ-Swear. אני מתה על בייסיקים באמת בכל הצבעים והצורות, אבל הבייסיק השחורה הקלאסית היא פשוט מתאימה להכל. ברגע שאין לך מה ללבוש, את שמה בייסיק שחורה עם סקיני שחור, זורקת ג'קט ואת נראית פגז. אני אישית חורשת עליה, אני מאוד אוהבת את איך שהיא יושבת, היא לא גבוהה מדי, אז אם מישהי זה מציק לגולף בדרך כלל, היא כזה חצי. וזהו, אין מה לפרט יותר מדי, זה בייסיק שחורה שחייב בארון. טוב, הפריט הבא, אני בטוחה שאתן כבר מכירות, כי זה באמת יותר מחרישה, וזה הג'קט הבז' המושלם הזה של זרה. אני קניתי אותו שנה שעברה, ומאז התחיל בינינו סיפור אהבה שלא נגמר. הוא אוברסייז, הוא גדול, אז אפשר לשים אותו גם עם שריג וזה לא מציק פה בידיים, זה לא קטן מדי. הוא בצבע בז'י מושלם שבאמת מתאים למלא מלא לוקים, והכי חשוב, הוא משדרג כל לוק. אני יודעת שאני אומרת את זה על כל פריט, אבל באמת ג'קט אוברסייז בז' חייב בכל ארון. אז אם עדיין אין לכם, תרוצו לקנות, בזרה יש מלא כאלה ויש עכשיו סייל, אז לכו לקנות. הפריט האחרון שאני אראה לכם זה ג'קט, ג'ינס, כמובן, איך לא, גם אני חורשת עליו עכשיו, טיפה פחות בגלל החורף, אבל עד החורף אני הייתי שמה אותו בערך כל יום. זה ג'קט שהוא אוברסייז, אני מאוד אוהבת בג'קט ג'ינס שהוא יהיה אוברסייז ולא צמוד כזה, כי זה הרבה יותר יפה בעיניי. אבל כן, זה הג'קט, אני קניתי אותו בפול אנד בר, ולדעתי עדיין יש להם כאלה בכל מיני צבעים. זה הצבע שאני הכי אהבתי, שלדעתי מתאים לי להכי הרבה דברים. הוא עלה 170 לדעתי, אבל יש עכשיו סיילים, אז שווה לקפוץ ולראות. זה כזה גזרה שהם כל הזמן מוציאים, אז זה באמת שווה כל שקל, כי אתן פשוט הולכות לחרוש עליו, במיוחד עכשיו כשהחורף ככה ייגמר ויעבור, למרות שזה נראה קצת רחוק כרגע, אבל אני מאמינה שזה יקרה בקרוב. זה בעצם כל הפריטים שלי שאני חורשת עליהם, ושאני באמת לא מצטערת שקניתי ובזבזתי עליהם כסף. זה פריטים שיכולים לשמש אותנו לאורך שנים אם אנחנו נשמור עליהם, כי באמת יש פה דברים איכותיים וקלאסיים שישמשו אותנו לאורך שנים. אז אם ככה יש איזשהו פריט שעשיתי לכם חשק לקנות, תגידו לי למטה. וכמובן, אם אהבתם את הסרטון, אני ממש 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 אשמח שתעשו לייק ותעזרו לי לקדם אותו ביוטיוב. ואם יש פה מישהי שבמקרה עדיין לא רשומה לערוץ, אז ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב למטה ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל עדכונים כל פעם שעולה סרטון חדש. ואם יש פה מישהי שגם לא עוקבת עדיין באינסטגרם, אז בואו תצטרפו למשפחה הקטנה שלנו. אני באמת מעלה שם מלא מלא סטורי והמלצות ובגדים וכיף לנו שם, אז תצטרפו. זהו, אני אאחל לכם המשך יום מדהים, ואני שולחת לכם נשיקות וחיבוקים, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.